אחרי דבר, כי אם אחריך אחפש בכל אדם חלקיך, מה בי ובהם אם לא אתה שבתוך הסתרה. לא אדאג עוד לדבר, סוד עבודתך להשליך את הצרה זו עליך, ויתעלם הוא יאהבך, הוא יקלקל לך. מה אשיב לך, מה ששלי הרי שלך, ומי יזכיר לי אם לא אתה, לא מגיע לי כלום. מה אשיב לך, אהוב שלי, הכל ממך,